בזמן שהפוליטיקאים מתרוצצים מהדלקת נרות אחת לשנייה ברחבי הארץ, פעילים מרכזיים במפלגת מרץ בחרו לציין את חג החנוכה במפגן פומבי נגד שרת התרבות מירי רגב. שלום לכתבנו המדיני אלירן טל. ערב טוב ליטל, האירוע הזה יקרה מחר בבית קפה בתל אביב כמובן, הדלקת נר שלישי של חנוכה עם ראשי מפלגת מרץ. בהזמנה מוזמנים האורחים, כלומר פעילי המפלגה, לאירוע שידונו בו על מצב התרבות בישראל. מירי רגב מוצגת שם בבגדי קיסרית באור מאוד לא מחמיא. כמובן שזהבה גלאון, יו"ר המפלגה, תהיה שם, חברת הכנסת תמר זנדברג ובכירים נוספים. ומי הם האומנים שבחרו במפלגת מרץ להזמין לאירוע הזה ולהופיע בו? בין היתר עינת ויצמן מהשוליים השמאליים קיצוניים של המפה הפוליטית, מי שיצרה את ההצגה הפרובוקטיבית אסירי הכיבוש שנאסרה לפרסום בפסטיבל אקו האחרון, היא תופיע מחר שם וגם תקריא קטעים מתוך אותו מחזה שלמעשה עוסק במכתבים שכותבים אסירים ביטחוניים עם דם על הידיים פלסטינים מבתי כלא בישראל, אותה הצגה מפורסמת שעוררה שערה רק לפני כמה חודשים. למה בחרו במרץ לחגוג דווקא כך את חג החנוכה? הם העדיפו שלא להגיף אל הדברים האלה, אבל הפרסום הזה הבוקר באתר ערוץ 20 חולל כמובן שערה גדולה. גם מירי רגב מאוד לא אהבה את הפרסום הזה, ושי גליק, מנכ"ל ארגון בצלמו, כבר פנה ליועץ המשפטי לממשלה ודרש ממנו למנוע את קיום האירוע הפוליטי הזה, בין היתר בגלל שקטעים מההצגה הזו של עינת ויצמן יש בהם משום חשד לקריאה להסתה ולטרור. כן, אלירן טל, תודה רבה לך על הדברים. אנחנו איתכם, פרשנים שלנו. שוב אנחנו רואים ניסיון של כינוסים למה שנקרא לתקוע אצבע בעין לשרה מירי רגב. תשמעי, מירי רגב עושה תיקון עולם. אני מכירה את העבודה שלה כי אני לא מסתפקת בתקשורת הפופוליסטית והמאוד גזענית הקנונית. אני לומדת את מה שהיא עושה. היא למשל שילשת התקציבים של התרבות הערבית בישראל. היא שילשת התקציבים של תרבות הפריפריה בישראל. היא שילשת התקציבים של תרבות החרדית בישראל, של היידישקייט. היא עושה תיקון עולם. והיא עושה דברים למען העם. הדבר הזה הוא מנותק, הוא אליטיסטי, הוא מכעיס, הוא גזעני. באמת, לקחת שירים של דרין טאטור, שבאמת קוראת להסתה, היא אומרת, בואו והצטרפו לשהידים ולא נסתפק רק בקו הירוק. כן. להאדיר את זה, או לקחת שירים ומכתבים שכתב ווליד דקה עם דם על הידיים, ולהגיד, זאת תרבות, כן. זה לא שמאל, זה לא תרבות, זאת צביעות, זה היום, זה ניתוק של אומנים מהעם. כן, עורך הדין שפטל, גם אם אנחנו שמים בצד את השרה מירי רגב, השימוש הזה, ההשתתפות של עינת ויצמן, אנחנו מכירים את ההצגות שלה מתיאטרון יפו, הצגות שמאדירות מחבלים. אנחנו בעיצומם של ימי החנוכה, ואסור לשכוח שמה שהתחיל את המרד, זה קודם כל הריגתו, של אותו יהודון בזוי, איש מרץ דאז, כלומר מתייוון, שהשתחווה לפסל כמצוות אדוניו היוונים. מרץ היא ממשיכת דרכם הבזויה, הבוגדנית, השפלה, המאוסה והסנועה למוני בית ישראל של המתייוונים. מרץ זה המתייוונים של היום, ואין כמו חג החנוכה, ואין כמו הדרך הבזויה והאנטישמית שהם בוחרים לציין את נר שלישי של חנוכה כדי להראות מרץ מתייוונים איינוח. אם הייתי עורך מילון עברי מודרני חדש, על יד המילה מתייוונים כהסבר, כן, הדברים, הייתי כותב מרץ. והכי אירוני זה ששמים אותה בבגדים של קיסר. אתם הקיסרים, אתם המנותקים, היא משלנו, היא מהעם. זה הכי אירוני. כן.